מדד הבריאות העולמי. בוקר בריאות, מתחילים מיד לאחר הפתיח. שלום לכם. כמו בכל יום ב-11 אנחנו כאן, עם כל החידושים בתחום הבריאות, הרפואה והמחקר. לצידי כבר יושב פרופסור אבישי אליס, מיד נשוחח. ולפני כן אבל נברר מהי פזילה, נדבר על פזילה. שלום לדוקטור נועה אלה דלמן. ואנחנו נדבר איתך על פזילה בילדים. את נמצאת מהמרכז הרפואי מאיר בכפר סבא, נכון? מהי פזילה, דוקטור דלמן? בוקר טוב. בוקר טוב. פזילה הוא מצב שבו אין תאום בתנועתיות בין שתי העיניים. עין אחת מסתכלת על אובייקט מסוים, ואילו עין השנייה בורחת חוצה, פנימה, למעלה, למטה, או שילוב של כל הבעיות כאחד. בעצם בפזילה יש אובדן של ראיית עומק, כי אתה בעצם משתמש כל פעם בעין אחת בלבד. מה גורם לפזילה? הגורמים לפזילה הם רבים. אחד הגורמים השכיחים בפזילה בילדים היא צורך במשקפיים בשל רוחק ראייה. רוחק ראייה גבוה גורם לעין לעשות מאמץ יתר וכיווץ של שרירי העיניים שגורמים לעיניים לברוח פנימה. והטיפול הוא בעצם טיפול על ידי משקפיים. גורם נוסף שגורם לפזילה בילדים הוא איזושהי בעיה בקשר מוח עין. אנחנו לא יודעים בדיוק מה הסיבה לו, אבל העיניים לא נשלטות לגמרי על ידי המוח, ובמצבים מסוימים העיניים בורחות החוצה או פנימה אחד מהכיוונים. כמו כן יש סיבות כמו טראומה או שיתוק שרירים. עכשיו, אנחנו רואים ילדים קטנים, אני רואה את הנכדה שלי שהיא בת 3, ואני רואה שהיא הולכת עם משקפיים. איך מאבחנים בזילה או איך מאבחנים ראייה בילדים שהם לא ממש ורבליים עדיין? אז זאת שאלה מצוינת. לכל רופא עיניים מומחה לילדים יש מגירה מלאה בצעצועים וסרטים על מנת לראות את ההתנהגות הראייתית של הילד. יש לנו תבחינים כגון תבחיני כיסוי, שבהם אנחנו בודקים קיום של פזילה על ידי כיסוי עין אחת, והסתכלות האם העין השנייה בורחת פנימה או החוצה. כמו כן, אנחנו יכולים לדעת את מספר העין, כוח התשבורת של העין, על ידי בדיקה מסוימת שנקראת רפרקציה ציקלופלגית, שבה אנו מרחיבים את האישונים לילד, ועל ידי חזרי אור מהרשתית יודעים מה המספר המדויק של העין. מדוע כל כך חשוב לטפל בבזילה? חשוב לטפל בבזילה בילדים מכמה סיבות. אחת הסיבות היא שאם עין אחת פוזלת רוב הזמן, המוח של הילד הוא חכם. הוא ידע להשתיק את התשדורות מהעין הזאת. להתעלם ממנה. ולהתעלם ממנה. ואת את תיווצר לנו ירידה בחדות הראייה בעין הזאת, ותיווצר מה שנקרא עין הצלה. עין הצלה, אם לא נתפוס את ה... ונאבחן אותה בזמן, יש לנו חלון הזדמנויות צר לטפל בה. עד גילאי 8-9, ואחר כך זה יהיה מאוד מאתגר. מאוחר. עכשיו, איך מטפלים? אז הטיפולים בפזילות הם מגוונים, והם תלויים בסוג הפזילה. ישנם טיפולים שמרניים, שכוללים התאמת משקפיים כאמור. ישנם טיפולים כגון כיסוי על ידי רתיעה של העין הטובה, להכריח את המוח להשתמש בעין שבורחת יותר, בדיוק כך. יש גם טיפולים על ידי תרגולים מסוימים בפזילות מסוימות, על ידי תוכנות מחשב חדשות. פעם היו תרגילים אופטומטריים. נכון. תרגילים ראייה וכל מיני תרגילים שיוצאים. עדיין קיימים, ועליהם נוספו תוכנות מחשב מיוחדות שעוזרות לנו לתרגל פזילות. ואם כל אלה לא עוזרים, אז יש לנו ניתוח. ניתוחי פזילה, נכון מאוד. איך עושים את הניתוח שיהיה כל כך מדויק במילימטרים, כדי שהעין תגיע בדיוק למקום שהיא צריכה להגיע, ולא מילימטר ימינה ומילימטר שמאלה? זאת שאלה מצוינת. יש לנו, אנחנו מודדים את זוויות הפזילה, ועל פי זוויות הפזילה יש לנו טבלאות שמבוססות על מחקרים ועל מקרים מרובים, שבהתאם לזווית הפזילה אנחנו יודעים כמה להזיז את שרירי העיניים על מנת לכוון את העין למקום הנכון. ואפשר להשאיר איזה תפר שאם צריך אחרי הניתוח אפשר טיפה למתוח ימינה או טיפה שמאלה כמו מושכות של סוס? אז אפשר, זה אפשרי, וזה יתרון מאוד גדול בניתוחי פזילה במבוגרים. כן. במבוגרים באמת אני יכולה להשאיר את התפר, את השריר, על תפר שאינו קשור עד הסוף, ולמחרת בבוקר הפציינט בא אליי לקליניקה, ואם אני רואה שהפזילה תוקנה יותר מדי או פחות מדי, אני יכולה להזיז את השריר עוד קצת, ואז לקשור אותו באופן סופי. אצל ילדים, לצערי, אין לי את היתרון הזה, כי אף ילד לא ייתן לי להתקרב לעין שלו בקליניקה,
בצורה כזאת. תוך כמה זמן המצב חוזר למצב בריא והילד יכול להשתמש בעיניים כרגיל ולא מבחינים שהייתה בזילה? אז הניתוח הוא ניתוח בהרדמה כללית. לאחר הניתוח העין אדומה במשך כשבועיים, אבל לאחר כשבועיים הילד יכול לחזור לפעילות רגילה, נותנים טיפות אנטיביוטיות למניעת זיהום במשך השבועיים האלה, אבל לאחר מכן הילד יכול לחזור לפעילות רגילה, שמח וטוב לב. תודה רבה לדוקטור אלה דלמן, ולנושא הבא. תודה רבה לך. שוב שלום לפרופסור אליס, מנהל מחלקה פנימית ג' בבית החולים בלינסון, ויושב ראש.